גדלים פיזיקליים מתוארים על ידי מספר ויחידות מידה. רק באמצעות השילוב של מספר ויחידות מידה, לגודל יש משמעות פיזיקלית. על מנת ליצור שפה משותפת בין הפיזיקאים, אנחנו נדרשים ליחידות מידה מוסכמות. יחידות המידה המוסכמות במכניקה הם MK ו-S. M, קיצור של מטר, ומבטאת יחידת אורך. K, קיצור של קילוגרם, שהיא יחידת המידה הבסיסית עבור מסה. S, קיצור של סק, שנייה, יחידת המידה הבסיסית עבור זמן. נקודה מדהימה. את כל היחידות בקורס במכניקה נבטא באמצעות שילוב של M, כלומר מטר, K, כלומר קילוגרם, ו-S, שנייה. נקודה חשובה. כאשר נקבל תנאי התחלה שלא יבוטאו באמצעות מטר, קילוגרם או שנייה, נצטרך לבצע המרת יחידות. המרת יחידות, אחת הפעולות הפשוטות ביותר בקורס שלנו. על מנת לבצע את המרת היחידות, נידרש להכיר תחיליות נפוצות. שלושת התחיליות הנפוצות הן סנטי, מילי וקילו. נציג אותן. C מסמן סנטי, 10 במינוס 2, או 1 לחלק ל-1 ואחריו שני אפסים. M, קיצור של מילי, 10 במינוס 3, 1 לחלק ל-1 ואחריו שלושה אפסים. K, קיצור של קילו, 10 בחזקת 3, או 1 ואחריו שלושה אפסים. נעבור לדוגמאות. הדוגמה הראשונה היא 2 קילומטר. 2 קילומטר מבטא אורך, אבל לא באמצעות יחידת המידה הבסיסית מטר. ולכן נעתיק את השתיים, נתרגם את הקילו לערך המספרי שלו, שזה 1,000, ונעתיק את המטר. שמרנו על ביטוי זהה לחלוטין, כאשר במקום ה-K רשמנו 1,000. סך הכל 2 כפול 1,000, 2,000 מטר. דוגמה נוספת, 200 סנטימטר. 200 סנטימטר שוב מבטא אורך, שוב לא באמצעות MKS, כלומר לא באמצעות מטר. נעתיק את ה-200, נתרגם את ה-C לערך המספרי שלו, כלומר 1 חלקי 100, ונעתיק את המטר. שוב שמרנו על זהות, הביטוי בצד שמאל זהה לחלוטין לביטוי בצד ימין, ואם כך, יש לנו 200 לחלק ל-100, 2 מטרים. דוגמה נוספת מאתגרת קצת יותר. 90 קילומטר לחלק לשנייה. קילומטר לשנייה זה יחידה שמבטאת מהירות. כלומר, כמה קילומטרים הגוף מבצע בשנייה אחת. מדובר בגוף די מהיר. שוב, נעתיק את ה-90. קילומטר, לא יחידת מידה בסיסית מ-MKS, נתרגם את הקילו, כלומר 1,000 מטר, לחלק לשנייה. שנייה היא כן יחידת מידה בסיסית מתוך MKS. יש לנו 90 כפול 1,000, כלומר 90,000 מטר לשנייה. מעניין יותר הוא המקרה שבו יש לנו 90 קילומטר לשעה. שעה אנחנו מבטאים באמצעות האות H.
כאן אנחנו נצטרך לתרגם גם את המונה, כלומר גם את הקילו של הקילומטר, וגם את השעה לשניות. נזכור שבשעה אחת יש 60 דקות, ובכל דקה 60 שניות. סך הכל 60 כפול 60, כלומר בשעה אחת 3,600 שניות. שוב, נשמור על הערך של הביטוי. 90 כפול קילו, במקום ה-K, נרשום את הערך המספרי 1,000. נעתיק את המטר, לחלק, במקום H נכתוב 3,600 שניות. סך הכל יש לנו 90 כפול 1,000 לחלק ל-3,600 מטר לשנייה. כלומר 90 כפול 1,000 לחלק ל-3,600, 90 לחלק ל-3.6, שזה שווה ל-25 מטר לשנייה. האמרה הזו היא אמרה מאוד שימושית, והיא מאמירה בין מהירות שמבטאים אותה באמצעות קילומטר לשעה, למהירות שמבוטאת באמצעות מטרים לשנייה. השיטה, תחלק את המספר ב-3.6. דוגמה אחרונה, קצת יותר טריקית, זה מקרה שבו אנחנו צריכים להכניס אות, לא לתרגם אות, כלומר להעלים את האות, אלא להכניס אות שהיא לא קיימת. נניח שיש לנו 4,000 גרם. במקרה של 4,000 גרם, זה מבטא מסה. אבל מסה שלא ביחידת המידה MK ו-S, כלומר לא באמצעות קילוגרם. נרצה להכניס את ה-K. ה-K לא קיימת. בשביל לשמור על זהות בין צד ימין לצד שמאל, כשנכניס את ה-K, כלומר נכפיל ב-1,000, נחלק גם ב-1,000. הדבר הזה שווה ל-4,000 כפול 1 חלקי 1,000 כפול K. כל הדבר הזה הוא בעצם 1 גרם. ואם כך, יש לנו 4,000 כפול 1 חלקי 1,000 קילוגרם. כלומר, בסך הכל קיבלנו 4 קילוגרם. זהו, עד כאן המרת יחידות.